אני חייב לעשות איזשהו... איזשהו הקדמה כדי שתוכלו להבין במה מדובר. ספר מורה ורוחי הוא ספר מאוד מאוד עמוק. הוא ספר אחרון שהרמב"ם כתב, והוא ספר של יסודות האמונה היהודית. יש בזה הרבה קשיים בספר הזה. הקשיים הם כי הרמב"ם גם ידע את הפילוסופיה של היוונים של זמנם. אני לא מכיר את הפילוסופיה הזאת. הרמב"ם גם היה מדען גדול, אבל המצב של המדע של אז ושל היום אינו דומה. ולכן אינו פחקים שלנו קשה להבין, כי זה לא מתאים למציאות שאנחנו מכירים. אז אנחנו נמחים לפני ספר שיש בו עומק גדול, שיש בו אמיתיות חשובות מאוד, אבל יש בהם גם כן דברים שהמציאות הוכחה כלא נכונות. עדיין לא דיברתי איתכם על זה, אבל זה מאוד חשוב לפרק ת' שאולי נספיק להיכנס. בצורה פשוטה הספר הזה מתחלק בשלושה חלקים, זה פרק ח' היום. כשהחלק הראשון הוא עוסק בבעיית ההגשמה, המילים בתורה שנראה שהקדוש ברוך הוא כמו בן אדם. החלק השני עוסק בעיקר בנבואה, והחלק השלישי בהשגחה. זה לא נכון, יש גם תנאי המצוות, יש עוד הרבה דברים נוספים כמובן. אז אנחנו פה בחלק הראשון שהרמב״ם מסביר מילים. הוא אומר לנו בפרק שנלמד היום, אל תחשבו שזה מילון, זה לא מילון. אבל במילים שהוא מסביר, הוא בא לתרץ כמה וכמה תחושות ושאלות. בשיעורים הראשונים ראינו, הקדוש ברוך הוא אומר, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. מה זאת אומרת? בצלמנו כדמותנו. זה צריך להסביר את הדברים האלה. עכשיו אנחנו ראינו שבעה פרקים. והשבעה פרקים האלה הם כיחידה אחת. הרב טולדנו מסביר את זה בצורה קבלית, אבל יש פה השראה מהדברים שלו, ומה שאני אגיד עכשיו. ולפני שניכנס בפרק שלנו, פרק שמיני, אני חייב לדבר משהו עוד על הפרק הקודם. אנחנו ראינו שבפרק הראשון, הרמב"ם מסביר מה העניין שהאדם נברא בצלם. שהסביר את הביטוי בצלם אלוקים ברא את האדם, זה לימד אותנו מה זה אדם. אחר כך הוא דיבר איתנו, הוא דיבר על החטא של האדם הראשון. ובזה ראינו איך האדם שנברא בצלם אלוקים, הכוונה שהיה לו פה הבנה מה נכון, מה לא נכון, משהו אלוקי נכון וצודק, בזכות החטא הרמה שלו נפלה. ויש פה קושי גדול בשבילו, אולי לחבר את המזגן, החימום, כי זה יהפך לחבר את החימום, זה יהפך את החדר שלנו לסונה. אחר כך, אחרי שדיברנו על ירידה של האדם, הוא נתן לנו להגיד אבל, האדם יכול להתעלות. הוא דיבר על משה רבינו, שהגיע למדרגה מאוד מאוד גבוהה. אחר כך הוא דיבר איתנו על אנשים אחרים, שהם לא משה רבינו, שגם הם יכולים להתעלות. אל תחשוב שרק משה רבינו מסוגל לצאת מן מן המצד הירוד שהביא חטאו של אדם הראשון. אחר כך הוא אומר, כולם יכולים להתעלות, אבל זה מסוכן להתקרב להשם יתברך, לנסות לדעת את הסודות של הבריאה, של השגחה, של הנהגת השם. ומי ששקוע בחומריות, שיעשה את זה, יהיה בסכנה. אחר כך, בפרק שביעי, פרק אחרון שאמרנו, אז זה לא בדיוק מה שקראנו, זה היה מה שהסברתי בפרקים האלה, כדי להבין את הפרק שאנחנו הולכים ללמוד עכשיו. בפרק השביעי, הוא הסביר שבני אדם
יכולים לרדת מאוד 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 נמוך. הוא דיבר על על כל הילדים שאדם הראשון חולים. ראינו שמדרש אגדה, ואמרתי לכם שבספר הזה, גם בכל הספרים של הרמב"ם, אפשר למצוא גם פירוש על פסוקים של התורה, וגם פירוש על אגדות של חז"ל. יש אגדה של חז"ל שבמשך 130 שנה לפני ששת נולד, מה הוליד אדם הראשון? הוא הוליד רוחות ושדים. מסביר הרמב"ם מה הכוונה. הכוונה זה בני אדם שלא התקרבו להשם. בני אדם שהתנהגו בצורה מחפירה. ואז הוא אומר לנו, בקטע האחרון, מכאן למדת שכל מי שלא הגיע לכך לצורה הזאת, מי שלא מתעלה, לא מנסה להתקרב אל איזושהי רמה רוחנית, אשר ברמן את משמעותה, אין הוא בן אדם אלא בעל חיים. ככה הוא אמר, זה הלשון של הרמב״ם בסוף פרק שביעי. ואלה הם האנשים שנולדו משת, הם לא בני אדם, אפילו אומר שהם יכולים להיות גרועים לבני אדם. כן, כי יש להם איזשהו פוטנציאל להיות חכמים וצדיקים, ובשביל זה הקדוש ברוך הוא נתן כלים, כלים של אינטליגנציה. הוא מפעיל אותם ממיני תרבולות הגורמות בהכרח למעשים רמים והמולידות פגעים. ככה אומר לנו הרמב״ם. מכאן שהוא כביכול דבר הדומה לבן אדם, הוא מחכה אותו, הוא לא בן אדם. וכן היו ילדי אדם שקדמו לשת וכו', מה שהסברתי לכם. עכשיו, הביטוי הזה, שבני אדם, שהם לא, אין להם רוחניות, הם כמו חיות, הוא ביטוי מאוד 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 קשה. האם עליהם יאמר לא תרצח? ודאי שכן. אבל לכן צריך להבין מדוע הרמב״ם הלך כל כך רחוק בתיאור של בני אדם שלא מתעלים רוחנית ושהם נחשבים כבעלי חיים. ואז מה אני רוצה לתת לכם עכשיו? זה קשור עם מה שהרמב״ם יסביר במאמר שלישי. במאמר שלישי מדבר על ההשגחה. זה נושא הכי קשה, הכי מעניין. איך הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם? איך ייתכן להסתדיק ורע לו ורע שם וטוב לו? גם ספר הכוזרי, מהותו, סופו, מהמהה, עוד כך, מדבר על הדבר הזה. זה לומדים את העיקר, את המאמר הראשון למאמר השני, אבל המאמר החשוב ביותר, ‫הבחין האימוני, במאמר האחרון, ‫ועוד כך פה, כן? ‫ספר מורה לבוכים זה ספר ‫שכאילו עוסק בחקירה? ‫הוא עוסק בחקירה של האמונה? ‫ודאי, ואיך הוא עוסק בחקירה של האמונה? ‫זה מהותו, זה מהותו. ‫הוא כותב בהקדמה שלו ‫שבני אדם חכמים נמצאים בדילמה ‫כשקוראים את התורה. הם, מה הדילמה שלהם? הם חכמים. ונראה בתורה, נראים דברים מוזרים מאוד. אז או הם צריכים לשים בכיס את האינטליגנציה שלו, או לפקפק בתורה. אז כדי שבן אדם לא יהיה נבוך, אני אסביר את התורה, ואני אסביר את ההיגיון בצורה חדשה, שאתם לא תחיו באיזושהי מלחמה פנימית בין ההיגיון האנושי וה... מה שאנחנו לומדים בתורה. אז גם אחד הדברים זה קודם כל להוציא את מילות ההגשמה, שזה פשט בכל הפרקים האלו. אבל כאמור, יש פה רעיונות גדולים. ופה הרעיון הוא, אמרנו, שהוא להגיד שמן אדם, שהוא לא מתעלה רוחני, הוא יותר גרוע מחיה. עכשיו אני רוצה להסביר לכם מה הכוונה המוסתרת, כלומר, במה הוא מכין את עצמי. הוא מכין אותנו למה שיגיד במאמר שלישי. זה הרבה פרקים במאמר שלישי. אז אני לא יכול להסביר עכשיו את כל הבנה של הרמב״ם בהשגחה.
אבל יש נקודה אחת חשובה. אומר הרמב״ם, יש השגחה על האדם, אין השגחה על הבהימות. הקדוש ברוך הוא לא דואג שבהימה כזאת היא תלך פה, היא תלך שם. הוא יצר טבע, והדברים מנהלים על פי הטבע. על האדם יש השגחה. פרטית? יש השגחה. פרטית, כן, ודאי. יש השגחה פרטית. לדוגמה, הוא נותן בפרק י"ז של המאמר על החלק השלישי, הוא מדבר שאם יש שערה שמפילה אונייה, תפיל אונייה, זה הטבע. אבל אם יש צדיק, הקדוש ברוך הוא ידע שהצדיק הזה לא ייכנס באונייה. ככה הוא מסביר, הרמב"ם, בסדר? עכשיו הוא מסביר גם כן שבני אדם שלא מתעלים רוחני, הם לא זוכים להשגחה. השגחה תלויה, לפי הרמב״ם, ברמה הרוחנית של האדם. אני לא יכול להסביר את זה עד הסוף, כי זה בלתי אפשרי לעשות את זה עכשיו. הכל יסתדר לי אם אני אתעלה רוחנית. מה? הכל יסתדר לי לטובה אם אני אתעלה רוחנית. אפשר להגיד ככה. אפשר להגיד ככה, אבל אם באיזשהו שלב אתה ינצל את הרגע הזה, איך צדיק יכול להיפגע. כי זה, לא, כי יש רגע, ואני לא רוצה להסביר את זה עכשיו. לא יכול להסביר, זה נורא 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 מורכב. אבל את הרעיון הזה, שהדברים תלויים ברמה הרוחנית של האדם, רק לחסידיו ישמור, יש פסוק. חסידיו, לא חסידיו. זה הכל הולך על פי הטבע. זה קצת מה שכתוב בפסוקים, בכללות. אם תלכו עמי קרי, אני אלך איתכם בחמת קרי. אם תגידו שאין אלוקים שמשגיח עליהם, בסדר, אני אסתיר את פניי, אני אעשה כאילו שאני לא נמצא, ותראו איך תסתדרו. תסתדרו בלעדיי. אז בא, אני חושב, הרמב״ם כותב פה, בסוף פרק שמיני, הוא כותב פה שהבני אדם שאין להם רמה, שאיפה רוחנית, הם כמו חיות. זה לא בכוונה שאנחנו ננהג בהם כמו שנוהגים לחיות חלילה. הכוונה שלו היא להכין אותנו, שיש אנשים שלא זוכים להשגחה. הבנתם רבותיי? זה מה שנראה לי שתמון בסוף הפרק הזה. והפרק הזה עדיין מדבר על האדם, אין? וזו הנקודה שראיתי בספר של הרב טולדנו. קצת מסביר אחרת, אבל יש פה השכה מאוד מאוד גדולה. מפרק ח' לדבר על אלוקים. לדבר על אלוקים. והמילה הראשונה שהרמב״ם יסביר, זה המילה מקום. מה פירוש ברוך כבוד השם ממקומו? הקדוש ברוך הוא נמצא באיזשהו מקום, נכון? זה קשה, זה קשה. אז הבן אדם הנבוך, מבין, האלוקים, יש לו מקום. מה כתוב ברוך הוא כבוד השם במקומו? מה הכוונה של הפסוק הזה? אז זה ברובד הראשוני של דברי הרמב״ם, להוציא אותנו מבעיית האנשה. אז זה ממש, אני במקום, אני עכשיו, וכיתה מספר אחד, וישיבת היכל אליהו, ברחוב תורה מציון, בכוכב יעקב, שנמצא במדינת ישראל, שנמצא באסיה. יש לי מקום מאוד מאוד מסודר. מה זה ברוך כבוד השם במקומו? אז אנחנו נראה איך שהרמב״ם מסביר את הביטוי הזה. מקום. אז יש פה המשפט הראשון הוא מאוד קשה, לא נסביר אותו מיד. אני משאיר אותו לסוף. מקום, שם זה נקבע במקורו למקום המיוחד והכללי. אז המילה הזאת, בפשט, זה למקום מיוחד, כמו כיתה מספר אחד, וישיבת כוכב יעקב, וישיבת היכל יום בכוכב יעקב, חוב תורה מציון. והכללים. הרב זה תרגום, נכון?
כן. בתרגום אחרת? כן, יש לכם הרבה תרגומים. פה זה החיבור של אבן תיבון, זה התרגום הכי עתיק. זה התרגום, והרמב״ם ראה את התרגום הזה והסכים איתו. זה תרגום של אבן שמואל. וזה התרגום של הרב קפח לפני 30 שנה. ואני משתמש בתרגום של הרב שוורץ, שהוא הכי קרוב לעברית מודרנית. אז אם אני רוצה, איך אנחנו מתרגם את המשפט הראשון? מקום זה שם, זה השם עיקר הנחתו למקום המיוחד ולכולל. מה? המקום המיוחד והכולל, מה זה? אותו קושי. איך הוא מתרגם? המקום המיוחד ולכולל. איך הוא מתרגם? המקום הפרטי והכללי. המקום הפרטי והכללי. המקום המיוחד והכללי, כן. אז אנחנו נסביר את הביטוי הזה בהמשך. כי בהחלט אתה קורא את זה, אתה מה לא מבין. מה זה מקום כללי? מקום בדיוק, זה הפוך מכללי. לאחר מכן, התרחבה הלשון לגביו, וכתה אותו שם לציון דרגתו של איש ומעמדו. המין המקום בהשאלה, פירושו הדרגה של מישהו. כלומר, לשלמותו בעניין כלשהו. עד שאומרים פלוני במקום פלוני בדבר פלוני. יודע אתה כמה מרבים בעלי הלשון להשתמש בקר ואומרו ממלא מקום, מקום אבותיו. פלוני במקום פלוני, מה הכוונה? הוא במעמד כזה וכזה. נתניהו הוא במקום ראש ממשלה. זה התפקיד שלו. אז ממלא מקום אבותיו. מה זה ממלא מקום אבותיו? אדם שמלא מקום אבותיו, מה פירוש? הוא נמצא באותו מקום שאבותיו נמצאים? לא, אלא בתפקיד. לא. מה? בתפקיד. מלא מקום אבותיו, או ממלא תפקיד של אבותיו. והיה ממלא מקום אבותיו בחוכמו ובירא. ובאומרם, ועדיין מחלוקת במקומה עומדת. מה הכוונה? עדיין מחלוקת במקומה עומדת. זאת אומרת, המחלוקת נשארה באותו עוצמה כמו שהייתה מקודם. לא הצליחו לפשר. כלומר, בדרגתה. בדרך זאת של השאלה, נאמר ברוך כבוד השם במקומו. זה הפירוש, ברוך כבוד השם במקומו. אז אני התחלתי להסביר משהו, ובגלל שעצבתי, אז אני צריך לעזור מה שהתחלתי לפניכם. אמרתי ששבע הפרקים הראשונים עוסקים באדם. ובפרק הזה עוסקים ממש באלוקים. המילה מקום, ברוך כבוד השם במקומו. אנחנו אפילו במילה חזה, ראינו במילה חזה, זה האדם שחוזה, מה הוא חוזה? היחזו את אלוהים. הוא התחיל עם האדם וממשיך אלוקים. באמצע גם זה מאוד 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 מעניין. ואני אגיד לכם את האמת, יותר חשוב לדעת מה זה אדם מלדעת מה זה אלוקים. הידיעה שאנחנו נבראים בצלם אלוקים, הוא הדבר הכי חשוב, לכל אחד ואחד מאיתנו. כמה פעמים אמרתי את זה, אם שמעתם אותי, אז אתם תסלחו לי שאני אחזור על זה, שגם ארגון בצלם, שהם שמאלנים ולא כל כך דתיים, הם קוראים לתנועה שלהם בצלם, על שם מה? בצלם אלוקים עשה את האדם. כי הדבר הזה של של מה זה אדם הכי חשוב. אז הסביר לנו בשבע פרקים מה זה אדם. אחר כך בשלושה פרקים ידבר על אלוקים. הרב תלדן הוא אומר שזה כנגד שבספירות התחתונות והשלוש ספירות העליונות. הוא רואה רב תלדן הוא שכל הספר הזה הוא כולו קבלה. אבל הוא לא נאמר את זה, כי אני בקבלה לא מבין. אבל נסביר שבהחלט יש פה, זה נכון, הראייה שלו, שהפרקים הראשונים עוסקים באדם, זה נכון. ועכשיו אנחנו עוסקים באלוקים. באלוקים. ואז אנחנו אומרים, ברוך כבוד השם במקומו. כלומר, לפי דרגתו ורמותו במציאות. מה הסביר לנו פה הרמב"ם על ברוך כבוד השם במקומו? איך הייתי יכול להבין את הפסוק בדברי הרמב"ם? ואיך אני מבין אותו עכשיו? איך הייתם מבינים מה אתם אומרים כל הזמן? ברוך כבוד השם במקומו. איך אתה מבין את הפסוק הזה?
נכון, קושיה, אומרים את זה, אני גם בקדושה אומרים, ברוך כבוד השם במקומו. גם בקדושה דה סדרה, בקדושה דה מיושר. זה לא שהוא ממש, אבל הרב ברוך, הגילוי שלו, יצא ממקומו ונשפע ומוטפע. אבל מה זה המילה ממקומו? זו שאלה גדולה מאוד. אז הוא אומר לנו, הרמב"ם, תדעו לכם, ברוך כבוד השם במקומו, הכוונה שהברכה יוצאת מאיזשהו דרגה מאוד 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 גבוה. וזה מדרגה גבוה, הזה במקומו. ככה הוא מסביר. אנחנו נסביר עוד משהו כדי להבין את הדברים שלו לגמרי. וכן כל הזכור של מקום הבא יחס לאל, כוונתו דרגת מציאותו יתעלה, אשר אין שווה לה ולא דומה לה, כפי שיוכח בהוכחות מופתים. הוא יוכיח, אני צריך להסביר לכם עוד משהו. אף על פי שאני ניסיתי, גם בפרקים שקראנו, להוציא את הפרקים האלה מהמשמעות הראשונית שלהם, שהוא להוציא את בעיית האנשה. שהקדוש ברוך הוא כמו בן אדם. אבל אין ספק שהכוונה הזו גם קיימת וקיימת. היא לא יחידה בפרקים האלה, אבל היא גם קיימת. והיום פשוט לנו הדבר הזה. אבל זה לא היה פשוט בעבר. כשהרמב״ם כותב שמי שחושב שהקדוש ברוך הוא גוף אפיקורוס, כותב הראב"ד, אתה צודק שהקדוש ברוך הוא אין לו גוף. אבל אל תקרא מי שמאמין בזה אפיקורוס, כי רבים וטובים ממנו חושבים ככה. זאת אומרת, אנחנו חייבים לרמב״ם. על אף הקשיים שאנחנו נמצא בספרים שלו, אנחנו חייבים לרמב״ם שהוא סידר את היהדות והוציא ממנו את כל רעיונות תפליות, לא נכונות, אליליות, מסוכנות ביותר. זה. אז גם פה אמרו כבוד השם, הוא עושה באיזשהו מקום, בשמיים גדול. זה לא זה. אני עושה בשום מקום. האנכין עם כמו הכוונה לדרגתו. אבל אנחנו נסביר את זה עוד קצת יותר בעזרת השם, אבל אנחנו נמשיך לקרוא דברי הפרק הזה. דע, שכל אימה שאנו מסבירים לך בספרנו זה, כל שהוא שם משותף, אין כוונתנו בכך להצביע על מה שנזכיר בפרק ההוא בלבד. אני מסביר לך את איזשהו מילה. אל תחשוב שזה רק מה שכתוב פה. יש לי עוד משמעויות נוספות. אלא פותרים אנו שם, ואנו נעמיד אותך משמעויות של אותו שם בהתאם למטרותינו, ולא בהתאם למטרתו של המדבר בשפתם של בני לשון כלשהי. יש לי מטרה. אני מסביר מילה. אני מסביר, אני בא, הוא עושה פה, להסביר ברוך כבוד השם במקומו, אל תחשוב שמקום זה איזשהו מקום גיאוגרפי, כן? אם אתה חושב שזה רק זה שאני בא לומר, אתה טועה. אני בא להסביר עוד דברים נוספים. אתה תתבונן בספרי הנביאים ביתר חיבורי אנשי דעת, ותשים לברא אל כל השמות המשמשים בהם, ותבין כל שם משותף על פי אותה משמעות ממשמעויות המתאימה לו בהתאם לאותו דיבור, דברינו האלה הם מפתח לספר זה ולזולתו. אתה צריך שמילה זה פותח שער, זה משהו שמביא אותך לאיזשהו מקום, וצריך להסתכל מעבר לכתוב בצורה מיידית במקום הזה. מה הוא רוצה להגיד לנו פה? למה פה, דווקא בפרק הזה? הלא הוא הסביר לנו חזר, הסביר לנו איש ואישה, הסביר לנו ילד, הוא הסביר לנו תמונה, תבונה, הרבה מילים הסביר לנו. הוא לא אמר את זה. דווקא פה הוא אומר את הדבר הזה. מה יש לו במילה המקום כל כך לדבר ולהסביר? אז אנחנו נקרא עוד קצת כדי לנסות להבין. כן. דוגמה לזאת היא מה שהסברנו כאן בדבר המשפעות של מקום. באומרו ברוך כבוד השם במקומו. תן לך דוגמה של משהו שממש מעבר למה שכתוב אצלנו. שאני יודע אתה שאותה משמעות עצמה
עם משמעות מקום בדבריו, הנה מקום איתי. איפה הפסוק הזה, הנה מקום איתי? כשהקדוש ברוך הוא אומר, לא סליחה, בקיטיסה, כשהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, הנה מקום איתי בלקראת הצור. יש מקום על ידי, בחור, בנקב של הצור, זאת הצור, יש מקום איתי. אני אגיד לך כמה דברים, מה זה הנה מקום איתי? תבוא על ידי, בני היקר, תיכנס באוטו ביחד, לדבר, זה הכוונה. לא, זה לא הכוונה. דרגה של עיון, צפיית שכל ולא צפיית עין. זה מקום איתי, אתה תגיע למדרגה עצומה, משה רבינו. אני אגלה לך דברים. אלא מקום בהר שעליו הוצבע, בנוסף, זה מאוד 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 מוזר, בנוסף אל המקום בהר שעליו הוצבע, אשר בו עירה התבודדות והושגה השלמות. אבל עם כל זה, גם המקום זה גם איזשהו מקום מסוים. בהר היה מקום שאפשר להתבודד, וששם הקדוש ברוך הוא דיבר עם משה רבינו. אז אתה פתאום לא מבין הרמב"ם. אתה בא ואומר לנו, מקום זה לא מקום, זה דרגה. הנה מקום איתי, פירושו, אתה תגיע למדרגה עצומה. בנוסף, זה גם מקום באיזשהו מקום. פלא, זה פלא, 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 רבותה. אז זה דברים קשים. אבל אני רוצה להסביר לכם פה משהו. כי הדברים באמת לא פשוטים. כן. אני לא יודעת כל כך מה שאמרנו. אני אומר שבמשפט האחרון יש פה סתירה. כל העבודה של הרמב״ם פה להגיד, המילה מקום אל תבין אותה כפשוטו. מקום זה דרגה. הנה מקום איתי, יש דרגה גבוהה שמובטחת לך משה רבינו. ואחר כך, במשפט האחרון הוא אומר, בנוסף, אל המקום בהר שעליו הוצבע, שבו עירה התבודדות והושגה השלמה. בנוסף, כן. דרגה של עיון, צפיית שכל ולא צפיית עין. זה לא שיש מקום. זה מדרגה שכלית שאתה תגיע. אבל בנוסף, באמת היה איזשהו מקום. זה פלא? זה פלא גדול. אז צריכים פה להסביר את הכוונה של הרמב"ם. אז אני חוזר למשפט הראשון. מה זה המקום הכללי? לפני שאני אסביר לכם מה זה המקום הכללי, אני אקשיב קושיה. אתה אומר שמקום זה דרגה, נכון? אולי זה דרגה נמוכה, לא דרגה גבוהה. יש מקום בגיהינום, נכון? יש גם מקום. למה הוא מבין שמן המקום זה דרגה גבוהה? אולי זה דרגה גבוהה, נמוכה. אם היה כתוב ברוך כבוד השם ממקומו הגבוה, דרגה גבוה, נכון? אבל לא מה שכתוב, כתוב ממקומו. הנה מקום איתי, לא אומר לך שזה מקום גבוה. הרב, ממקומו, אז זה לא ברור שזה מדרגה גבוה? כן, יכול להיות, יכול להיות. הרב, גם, זה מסתדר כי אמר הרב שאלוקים זה משהו גבוה, ואם אתה אומר ברוך כבוד השם ממקומו, זה כן משהו גבוה. כן, אז מה מוסיף המילה מקומו? אז אני רוצה להסביר לכם משהו. יש פה המילה מקום פרטי ומקום כללי. אני מצטער שהכנסתי אותך משהו כזה, זה בסדר? לא, זה לא כל כך. לא. וואי וואי וואי, אני הייתי צריך לעשות סיור על פרשת שבוע, משהו יותר נחמד, על פרשת הישב, וואי, כל כך הרבה דברים יפים, יותר מטיבים, כי רמב"ן, דברים נמוכים, אין? אבל, טוב, אני רוצה לנסות להסביר. מה זה המקום הכללי? באמת, מה זה מקום? המילה הזאת, מקום,
יש פה מקום מיוחד. אמרנו, איך על ידיהו כיתה מספר אחד, אין? הכיסא הזה, השולחן הזה, זה מקום יותר מצומצם. מקום זה גם משהו כללי. מה זה המקום? זה כל המרחב כולו, זה מקום. המילה מקום, לא משתמשים בו רק בשביל מקום ספציפי, אלא משתמשים בו למרחב כולו. והמרחב כולו, רבותיי, הוא אינסופי. הוא אינסופי. מה יש אחרי השמש? מה יש אחר כך? מה יש כי? יש משהו שעוצר, ואחרי הדבר הזה, מה יש? תמיד יש מקום. תמיד יש מקום. זה אינסופי. המרווח הוא אינסופי. ואז אתם מתחילים להבין למה משתמשים במילה מקום בשביל השם יתברך. הוא היוצר של האינסופיות הזאת. לכן הוא בלתי מושג לחלוטין. כמו שהמושג מקום הכללי לא משיגים אותו. לכן הרמב״ם אומר, מקום שזה נקבע במקום למקום המיוחד והכללי. כבר במקום יש לו שתי משמעויות. יש לו משמעויות כוכב יעקב, רחוב תורה מציון, ויש לו משמעות אחרת, המקום. כן? איך קוראים לפעמים השם יתברך? המקום. המקום. כן? המקום. למה? כי המילה המקום זה משהו אינסופי שאי אפשר לתאר אותו. אז אנחנו מבינים שבשנה, עכשיו מבינים, יחד, מה הקשר בין מקום? למה מקום זה דרגה? מה הקשר? מה הקשר? איך הגיעו ממקום לדרגה? ומלא מקום אבותיו. למה זה אומר דרגה? הוא לא אומר תפקיד. הוא אומר, מלא מקום אבותיו. דרגה, ככה הסביר הרמב״ם. למה? כי באמת המקום הכללי הוא מציין את גדלותו של הבורא, שברא הכל, ושיש פה מרחב אינסופי. שיש פה מרחב אינסופי שאנחנו לא יכולים בכלל לתפוס אותו. ואז הוא אומר, מי המושג הזה, המקום הכללי, זה לא מהמקום הספציפי שהגיעו לעניין של דרגה. זה מהמילה המקום הכללי שהגיעו לעניין של דרגה אינסופית. לכן המילה מקום היא מילה כל כך חשובה לדבר על אלוקים. כי כשאתה רואה את האינסופיות הזאת, אז אתה, וזה רק יצירה של השם יתברך, אז אתה לא יכול להשיג, אבל אתה מבין שהבורא זה משהו שהוא בלתי מושג לחלוטין. אחר כך אתה מבין את הפסוק, ברוך כבוד השם במקומו. מה הכוונה של הפסוק הזה? הפסוק הזה בא להגיד לנו שיש קשר בין המקום שסך הכל, המקום זה ממלא את כל החלל, הכל. בצד אחד זה בלתי מושג, בצד שני זה בכל מקום. ברוך כבוד השם במקומו, הכוונה ברוך השם דרגתו הבלתי נתפסת, כן? אבל יש לו קשר עם העולם, ולכן אפשר להגיד עליו ברוך שהוא מקור כל השפע שנמצא במציאות. אז אתה בא ואומר בצד אחד, וואי, קדוש, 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 השם צובקות, מה, בלתי מושג, ולא יכול לארץ כבודו. ברוך כבוד השם ממקומו, אבל, אבל ברוך, זאת אומרת שפע של הברכות. וזה מה שאנחנו צריכים להבין בביטוי הזה, ברוך כבוד השם ממקומו. איך יכול להיות? אם הוא המקום, איך יכול להיות שהוא ברוך ממקומו, הוא ברוך מעצמו? כן. הוא מקומו בדעתו, בחוכמתו, והכל, הכל אחד. ברוך יותר השם ממקומו, ברוך... מה? הכוונה הוא ככה. האל, האינסופי הזה, שיצר את כל המרחב, הוא ממלא את העולם בברכה.
זה כמו ברומא משבחה ומשפטך בצדקתך. מה? זה קשר. כמו? זה כמו ברומא משבחה ומשפטך בצדקתך. זה דיום. לא שהוא ברוך יותר במקום. זה לא בדיוק אותו דבר, כי פה אנחנו לא נכנסים לשונה שהפסוק הזה, הוא הגמרא הזאת עוסקת בטיפול הפרטי של כל אדם ואדם. פה אנחנו לא מדברים על זה, מדברים על זה שכל המציאות היא קשורה. בסדר? בלי להיכנס ברעיונות נכונים, כן? אבל זה לא מה שכתוב פה. ואז אנחנו נתחיל להסביר מה זה העניין מיני מקום איתי, ולמה הרמב״ם הוסיף אל המקום וההר שעליו הוצבע, אשר בו עירה התבודדות והושגה השלמות. יש פה נקודה מאוד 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 חשובה, לפי דעתי, להבנת הרמב״ם. אני חושב כבר בשיעור אחד, הראיתי לכם איך הוא מסביר את המילה שכינה. אתם זוכרים? שראינו, זה פרק אחר, שראינו שהמילה שכינה, הוא מסביר אותה בשתי דרכים. שכינה זה הרמה הגבוהה שאדם מגיע. אחר כך הוא גם אומר, אבל בנוסף אפשר גם לומר, שזה אור אלוקי שהאדם במדרגה גבוהה מצליח לתפוס. פה מה כותב כאן? אז אני רוצה להסביר לכם עוד משהו, כדי להסביר ולהבין מה שכתוב כאן. כותב הרמב״ם בהלכות בית הבחירה, שגם אחרי חורבן בית המקדש, כשלא נמצאים יהודים בבית המקדש כלל, אסור להיכנס במקום הזה. אסור להיכנס במקום הזה. למה? כי השכינה נמצאת שם. שכינה לא זזה משם. זאת אומרת, מה אומר פה הרב? שיש מקום שלא תלוי בקדושה של בני האדם שעושים. זה לא רק דרגה אנושית מלמטה למעלה. כמו שהרבה רוצים להסביר את הרמב״ם בצורה לא נכונה. שהרמב״ם לא מאמין באור שבא מלמעלה למטה, רק בהתעלות האדם, הנבואה זה התעלות האדם מלמטה למעלה. זה לא נכון. הרמב״ם מאמין למפגש. אדם לא יכול לפגוש את אלוקים אם הוא לא מתעלה, אם הוא לא מתנתק קצת מהחומריות. יש פה כל מיני תנאים. אבל לבסוף, זה נראה גם בפרק הנבואה, שיש פה, גם מציאות שאין אלוקים שנמצא. אז אומר לנו הרמב״ם, אל המקום בהר שעליו הוצבע, אשר בו עירה התבודדות מושגה השלמות. במקום הזה היה מפגש בין אלוקים ועד למשה רבינו, כי באותו מקום, הקדוש ברוך הוא יצר אור אלוקי, וזה ממש דומה לדברים של רבי יהודה הלוי בעבודת המילה שכינה. היה פה כמי אור אלוקי שמשה רבינו היה יכול לתפוס, כי אפשר לתפוס את השם. אז הנה מקום איתי, אם זאת אומרת, באיזשהו מקום, בהר, שמה, וכאן, אני אביא שמה איזשהו אור מיוחד, ואתה תתעלה במדרגה גבוהה מאוד ותוכל לתפוס את אותו אור. זאת אומרת, מה שאני רוצה להסביר בחשיבות הגדולה מאוד. ברוך כבוד השם במקומו, מצד אחד, הקדוש ברוך הוא זה בלתי נתפס, הוא המקום, אבל הביטוי הזה גם נושא בעצמו את הקשר. אחר כך הנה לנו עוד מילים אחרות, לדבר על הקשר. פרק הבא זה כיסי, אחר כך יש ישיבה, יש קימה, יש עמד, ירד, כל מיני מילים שאנחנו נצטרך להסביר, מדברים על השם יתברך, מה כוונותה. כל הפרקים האלה, אנחנו מתחילים לדבר על השם, עכשיו דיברנו על האדם, עכשיו מדברים על השם, ואז אנחנו נתחיל לדבר על הקשר בין השם לעולם שלו. וזה מה שטמון
בפרק, בפרק הזה. ברוך כבוד השם במקומו, אז זה בא מהמילה מקום הכללי, שמילה מקום הכללי פירושו כל המרחב, כל החלל, כל המרחב, הכל, כל המציאות. והקדוש ברוך הוא היוצר של כל המציאות הזאת. אם כן הוא מעל כל זה, ובחוך, היה כבוד. ויש פה הכבודו, סך הכל, הוא מתגלה בעולם. ולכן, הנה מקום איתי, זה אתה משה רבנו, אתה עולה במדרגה, מקום איתי, אבל זה גם מקום. זה בא מקום המציאות, שאני מגיע למקום הזה, כדי שאתה תוכל להתעלות במדרגה. הבנתם רבותיי? זה מאוד מאוד קשה מה שלמדנו היום. עכשיו, אני באמת התחלתי להכין, גם את הפרק הבא של, כיסא, אבל אני לא אכנס. עכשיו, אני אגיד דבר תורה קטן, פחת השעון, לא ימינו שיש קושיה. כן. ברכה, ברכה זה, משהו חומרי? ברכה חומרית? אני לא יודע. אבל מה שחשוב הוא שהברכה היא מסמנת שיש פה משהו שממלא את האדם שמקבל את הברכה. זה מקור הברכה. אז זה לא רק שהוא נמצא במקומו, אבל הוא ברור, כבוד השם. זאת אומרת, יש פה משהו מהאינסופי שלו, שאנחנו לא יכולים להשיג, שמגיע אליהם. בסדר? איזה פרשה שיש לנו בישב, נכון? מה? אתה יכול להפסיק את זה. עכשיו, פרשת בישב, רבותינו הגאונים הצדיקים,